חבריי וחברותיי באקדמיה, באוניברסיטאות ובמכללות, האם מותר לנו לומר לסטודנטים שלנו מדוע הרפורמה הנוראית הזאת נוראית? למי מאיתנו מותר לומר שהיא נוראית ובאיזה הקשר מותר? ומה הגבול? אלו לא שאלות רטוריות, אני באמת שואל אתכם וגם מצפה לדיאלוג איתכם. תראו, בשבועות האחרונים הכנתי כ-10 שיחות הבהרה על הרפורמה, על דמוקרטיה והפרדת הרשויות, מצד האיוולת, עוד כל מיני נושאים שקשורים במה שקורה כעת. ישבתי על זה שעות, קראתי, חשבתי, צילמתי, ערכתי, אבל נותרתי עם לבטים, האם להעביר לסטודנטים שלי את הלומדה שהכנתי בנושא, כדי שתאמינו, תוכלו למצוא את הקישור ללומדה במידע נוסף מתחת לוידאו הזה, אבל אני באמת ובתמים מתלבט, האם לכתוב לסטודנטים את המייל שמאות ואולי אלפים מאיתנו שלחו למאות אלפי הסטודנטים שלנו בשבוע שעבר, אני שביתה כי אני ליברל ודמוקרטיה ואולי כדאי שגם אתם תהיו כמונו ותבואו להפגנה. אז ורד, גילי, תמיר, מיכל, יורם, כולם, מה גבול הדיבור שלנו? את הנושא לשיחה הזאת הציע פרופסור אורלי שנקר, שכתבה אליי כלהלן, ציטוט: אני תמיד מלמדת את המדע כייעוד מאת מקס ובר בקורס מבוא לפילוסופיה של המדע, ולוקחת ממנו קטעים בנושאים שונים. הרלוונטיות שלו כ-100 שנה אחרי היא די מדהימה או מזעזעת, תלוי בהקשר. יש לו שם קטע מרתק בעיניי על השאלה האם או באילו תנאים מותר לדבר על פוליטיקה מעל הפודיום באולם ההרצאות. הוא מתחיל בכך שזה אסור, אך דן בנימוקים, והנימוקים עוסקים במושג של דיון פתוח או שוויוני או סימטרי. צודקת אורלי, ולכן נעבור היום בצוותא על מסמך מכונן במדעי החברה, המדע כייעוד של מקס ובר, ונקשור זאת לנאורות מהי של עמנואל קאנט ולספרו על הדת בגבולות התבונה, ואולי נוכל להכריע לבסוף האם באמת מותר לדבר פוליטיקה עם הסטודנטים שלנו? מותר לנו להשפיע עליהם? מותר לנו להציף את תיבת הדואר שלהם בהודעות שלא קשורות לקורסים שאנחנו מלמדים? ואיך שהגיעה ההצעה לשיחה מאורלי, העלה גם פרופסור יובל אלבשן הודעה בנושא בדף הפייסבוק של האקדמיה. זה היה יום אחרי ההפגנות הגדולות. אז הגיעו אל כולנו הצעות לנוסח של מייל שכדאי למרצים ולמרצות לשלוח לסטודנטים בלשון כאן שביתה. אנחנו כותבים לכם כדי לעודד אתכם ליטול חלק במאבק, שהוא מאבק הישרדות של מנגנונים דמוקרטיים בסיסיים. מותר לנו לשלוח להם 10 הודעות כאלו ו3 ו1? ובכן, יובל אלבשן כתב שהגיע אליו ציוץ של סטודנטית בטוויטר, שחשוב שדווקא אנחנו, קבוצת הרוב השלטת באקדמיה, חשוב שאנחנו נקרא את הציוץ. כי המבחן האמיתי של זכויות האדם, כותב פרופסור אלבשן, הוא הגנה על זכויות אלה שחושבים אחרת ממני ואף מאיימים עליי. האם היינו מקבלים פניות מנשיאי אוניברסיטה, דיקנים ומרצים בנושא שאנו חולקים עליו מכל וכל, למשל להתנגד להתנתקות או לאוסלו, או שלא? ואפשר לוותר מראש על טיעוני זלעד. למדתי את זה כעת, זה לא אותו דבר, זלעד. כי בעיניהם, כותב אלבשן, זה בדיוק אותו דבר. אז הנה מה שהסטודנטית של יובל אלבשן ציצה. עכשיו המרצים התחילו לשלוח מיילים בעצמם. 7 שנים אני באוניברסיטה ומעולם לא הרגשתי ככה. במדינה הדמוקרטית שבה אני חיה, לא רומסים וקופים דעות על סטודנטים, לא שולחים מייל אחרי מייל ודוחפים את הפוליטיקה לכל חור. אני מתה לענות לו שלא כולם שותפים לדעתו, אבל הציון והתואר שלי תלויים בזה, לא נכון. אולי קצת. ואלי יפה שלח אליי הודעה שאצלנו, באוניברסיטה העברית, בפקולטה לחקלאות, התחולל משהו ברוח דומה. הפקולטה הזמינה את הסטודנטים למפגש בנושא הרפורמות המשפטיות חוקתיות העומדות לפתחנו. מי שדיבר שם היה רקטורנו לשעבר, פרופסור ברק מדינה, שדעותיו ידועות לכולנו. בתגובה, סטודנט בשם אילי ספיר כתב לדיקן, הפרופסור שאול בורדמן, שרצה להיות רקטורנו, שהוא חש חוסר נוחות בעקבות המיילים שהוא מקבל לאחרונה מגורמים שונים בסגל האקדמי, ושאל האם העברת מסרים כזו היא לגיטימית.
כשביקש להביא את אביו הפרופסור למשפטים ככל שונה, נדחה על ידי הדיקן. נעזוב את זה. נתמקד ברבים שדיווחו על אי נוחות בשל הצפת תיבת הדואר שלהם במסרים שלנו, שקוראים להם למחות כנגד הרפורמה. מותר לנו? ראוי לנו? אני שואל, כי כמו שאולי לוין לא דן עם עמיתיו על המשמעויות של הרפורמה, אולי גם אנחנו לא חשבנו מספיק על המשמעות של לשלוח את המייל הזה. א', כי כל סטודנט עשוי היה לקבל כ10 מיילים זהים באותו יום. כאן שביתה, בואו להפגין. נכון, הכוונה של מארגני התמיכה בהפגנה הייתה שהסטודנטים יקבלו את המסר מכל אחד או אחת מן המרצות והמרצים שלהם. אז שלחנו סנט, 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 סנט. אולי בלי לחשוב מספיק סנט, סנט, סנט. כי אולי זו המשמעות של דברי הסטודנטית שחוותה לדבריה רמיסה וכפייה. כלומר שכולנו בסגל האקדמי הפגנו אחדות דעים למול וכן נגד דעות עצמאיות של סטודנטים. ואולי זאת הייתה החוויה של סטודנטים שקיבלו 10 הודעות כאלו לאמור שחשו שאנחנו באמת דוחפים את הפוליטיקה לכל חור, כל חור בתא הדואר שלהם לפחות. ניחא, אפשר להבין את הסטודנטים, גם אני אולי הייתי כועס על אינבוקס מוצף ככה, ואת מה שאמרה על הציונים באמת תעזבו. אבל אורלי ויובל, אלי ואילי מעלים את השאלה אם בכלל ראוי שכמרצים וכמרצות נודיע לסטודנטים שלנו מה העמדות הפוליטיות שלנו ונגיד להם איך ראוי לנהוג מעל הפלטפורמה הקתדרלית שלנו. האם זה ראוי? ובכן, המסה של מקס ובר, המדע כייעוד, נותנת לנו תשובות. ובגדול, התשובה של ובר היא שלא, שכאנשי אקדמיה עלינו לנטרל עצמנו מאמירה פוליטית או ערכית. עלינו לעשות ספליט בתוך עצמנו, מסביר ובר, להגיד, קצת כמו שגרמנים יכולים להגיד, פה זה אני מדבר, פה אני לא, על זה אני מדבר, על זה לא. מי מכם שמכיר את התיאוריה שלי על התרבות הגרמנית עם הספליט והתרבות הישראלית כבר יכול להבין שבישראל לא היה נכתב טקסט כמו של ובר. בגלל הקושי הישראלי לשים חוצץ בין הפוליטי לבין האישי, בין הרגשי לבין השכלי, לא ימנו אותנו לעשות ספליט בנפשנו. את ובר בהחלט כן. הנה ציטוט ארוך מן המסה, המדע כייעוד. על ההשלכות נדון בסוף. נוהגים לומר, ואני נוטה להסכים, שאין מקום לפוליטיקה באולמה הרצאות. ראשית, היא אינה שייכת לשם בכל האמור, בסטודנטים. הפוליטיקה אינה שייכת לאולם ההרצאות גם בכל האמור במרצה, ובמיוחד לא כאשר הוא דן בה באופן מדעי, שכן לנקוט עמדה פוליטית ולנתח באופן מדעי סטרוקטורות פוליטיות ועמדות מפלגתיות הם שני דברים שונים בתכלית. ספליט. כאשר מישהו מדבר על דמוקרטיה במועצה המחוקקת, הוא אינו מסתיר את השקפתו האישית. אדרבה, זוהי חופתו החמורה לנקוט שם עמדה ברורה. במקרה הזה המילים שבהן אתה משתמש אינן כלים לניתוח מדעי, אלא אמצעי לשדל את האחרים לקבל את השקפותיך. אין הן עתים לחפירה בהפרה של המחשבה המתבוננת, אלא חרבות כנגד היריב, אמצעי לחימה. ברם שימוש כזה במילים, בהרצאה או באולם ההרצאות ובגדר שערוריה. כאן כאשר מדברים למשל על דמוקרטיה, מתבוננים בצורותיה השונות, מנתחים את האופן שבו הן מתפקדות, עומדים על ההשלכות הפרטניות של צורה זו או אחרת על תנאי החיים, ואז מציבים מנגד את הצורות הלא דמוקרטיות של הסדר הפוליטי ומנסים להתקדם עוד. עד שהסטודנט יהיה מסוגל למצוא את הנקודה שממנה יוכל לנקוט עמדה על יסוד האידיאלים שלו. ואולם המורה האמיתי ישמר מאוד שלא לכפות על הסטודנט עמדה כלשהי ממרום הקתדרה, בין במפורש ובין על דרך הסעה, שהרי הדרך הבוגדנית ביותר להסוות כפייה כזאת היא כמובן לתת לעובדות לדבר בעד עצמן. ומדוע בעצם אסור לנו לעשות זאת? אני מציין מראש שרבים מעמיתי הנכבדים סבורים כי צנזורה עצמית שכזו כלל אינה ישימה, וגם אם היא הייתה בת ביצוע אין היא אלא גחמה. ובכן, אי אפשר להוכיח מדעית
מהי חובתו של מורה באקדמיה? כל שאפשר לדרוש מן המרצה הוא היושר האינטלקטואלי להכיר בכך שיש הבדל בין קביעת עובדות ויחסים מתמטיים ולוגיים או חקירת הסטרוקטורה הפנימית של נכסי תרבות ובין מתן מענה לשאלה בדבר ערכם של התרבות ושל תכניה הפרטניים או תשובה לשאלה כיצד צריך לפעול במסגרת הקהילה התרבותית וההתאגדויות הפוליטיות. אלה הן שתי בעיות הטרוגניות לגמרי, ואם ממשיך המרצה ושואל מדוע אסור לו לדון באולם ההרצאות בשתי הבעיות הללו גם יחדיו, יש לענות לו, כיוון שאין מקום לנביא ולדמגוג מאחורי הקתדרה באולם ההרצאות. הן לנביא והן לדמגוג נאמר, הלוך בסמטאות וקראת בחוצות, קרי דבר אחד שהביקורת היא אפשרית. באולם ההרצאות אנו עומדים מול התלמידים, הם נדרשים לשתוק. והמרצה נדרש לדבר. בעיניי הרי זה חוסר אחריות לנצל את המצב הזה המאלץ סטודנטים לבקר בסמינריון של מורה מסוים והלה במקום למלא את שליחותו ולסייע לשומעיו בידיעותיו ובניסיונו הוא מטביע בהם את השקפתו הפוליטית האישית בלי שיהיה שם איש שיוכל לשמש לו משקל נגד ולמתוח עליו ביקורת. וזה בדיוק מה שכתבה הסטודנטית ליובל אלבשן, אם שכחתם מכאן אנחנו עומדים בשיחה הזאת, דור הטוויטר. אבל נמשיך עוד קצת עם מקס ובר. אולם האם אין להישגי המדע כל משמעות בעיני מי שאדיש לעובדות בתור עובדות ומייחס חשיבות אך ורק לעמדה המעשית? אולי דווקא כן. אם אדם רוצה להביא תועלת בתור מורה, משימתו הראשונה היא ללמד את תלמידיו להכיר בעובדות לא נוחות, וכוונתי לעובדות שאינן נוחות לדעותיו המפלגתיות. ומנקודת המבט של כל דעה מפלגתית, כולל זו שלי, יש עובדות מאוד לא נוחות. אני סבור שאם המרצה יאלץ את שומעיו להתרגל לכך, יהיה זה יותר מהישג אקדמי גרידא, ואף לא הייתי נמנע מלהשתמש בהקשר זה בביטוי הישג מוסרי. אגם שהוא עשוי להישמע פתטי כשמדובר במשהו כה מובן מאליו. אין זה סוף דבריו של ובר, אבל אפשר להבין ממנו כי בדיבור על פוליטיקה בכיתה מותר לנו לדבר אך ורק כמדענים המטפלים בעובדותיה של הפוליטיקה. נרמז מזה שאם אנחנו מלמדים קורסים על תורת הקוונטים לדבר פוליטיקה בכיתה, זה ממש נאונו, רק מי שזאת מומחיותו רשאי לדבר על הנושא, כי אקדמיה מחייבת מומחיות, ואם חוקרי רפואה בוחרים לתת שפיל על הפוליטיקה או על מערכת המשפט בכיתה שלהם, כמעט דין הוא שהם לא מלומדים דיים בנושא. כפרופסורים לתחום א', עליהם לדבר על תחומי דעת של מומחים בתחום ב', כלומר על פוליטיקה. מיד הוצאנו מן החשבון את האפשרות של מרבית הסגל לדבר עם הסטודנטים, כמו שמשרד האוצר היה רוצה, פוף ונעלם הסגל. כי בדבריו של ובר, הוא עושה הבחנה מעניינת בין עולם הרוחות, עולם האלים ועולם הערכים, לבין עולם העובדות ועולם תבונת השכל. ואורלי, נא שימי לב להבחנה המבריקה הבאה. כמו שאימנואל קאנט אמר, שאי אפשר להוכיח את קיומו של האל באמצעות המדע או התבונה, כך גם אומר ובר על עולם הערכים. כלומר, בעולם הערכים אין לנו, למדענים, אפילו לא למדעני מדינה, גם לא למשפטנים ופילוסופים, שום יתרון על הסטודנטים בלהצביע על מה ראוי. הראוי, כמו אלוהים, מצוי בספרה נפרדת מספרת העובדות. ולנו, למדענים ולפילוסופים, מותר רק להסביר איך עובדים דברים בעולם העובדות. כן, מותר לנו ואפילו חובה שנסביר את ההשפעה של ערכים על דברים שקורים בעולם, אבל מזה לקפוץ אל האלים, אל הערכים, לומר להם, תעשו ככה, אסור לנו. כי הסטודנטים צריכים לבחור באלים שלהם. תפקידנו, למי שזה מקצוע אקדמי בלבד, תפקידנו להסביר להם את ההשלכות. אבל לא לנו לקחת אותם אל עולם הרוחות. במילים אחרות ובהקשר שלנו, של המחאה,
ובר אומר שמותר לנו לדבר בכיתה על עקרון הפרדת הרשויות, כאמור, אם אנחנו בפקולטה הרלוונטית. אך עלינו להימנע מלדבר על הנושא כהמלצה ערכית. לא מותר לנו לומר לסטודנטים שכך וכך ראוי לנו לבנות את החברה שלנו. מה שמותר לנו זה לתאר עובדות ולהסבירן. צריך להסביר למה המשטר ברוסיה יותר קרוב לפשיזם, ומדוע ההצעה לביטול הפרדת הרשויות אצלנו מקרבת אותנו למבנה פשיסטי. סטרוקטורלית. כן, מותר לנו לדבר על מבנה משטרי זה ולהשוותו למבנה משטרי אחר. מותר ואפילו רצוי להביא דוגמאות היסטוריות, להעלות השערות מבוססות, על ההשלכות הצפויות של הרפורמה של ביבי ולוין. אבל מתיאורים אלו, מהשערות כאלו, אסור לנו לפרופסורים לקפוץ את הקפיצה אל עולם המלאכים והאלים והערכים ולומר לסטודנטים, ואני מאוד פרופסוריותי וקתדרתי המופלאה, אומר לכם להצביע לזה או לבחור בזה. לא. אומר ובר, אסור לנו, למרצים ולפרופסוריות, אסור לנו לנהוג כפוליטיקאים, כרבנים ונביאות, לביאות, שזה לפעמים אותו הדבר, הרבנים והפוליטיקאים. אבל אנחנו, אומר ובר, באקדמיה יש לנו ספירה לגיטימית מאוד צרה, מאוד מוגדרת לדיבור. אבל אתם יודעים, זה לא פשוט לישראלים, לנו, לא לקפוץ. אנחנו מתקשים לחשוב בליבנו שאנחנו רוצים דמוקרטיה, בוחרים לחיות במדינה שיש בה הפרדת רשויות, ואנחנו אפילו רוצים פוליטיקאי זה או אחר, אבל עם כל הלהט הפוליטי הזה שבליבנו עלינו לבוא לכיתה ולשתוק, כך אומר ובר, או לכל הפחות לדבר רק על עובדות. לומר נגיד שלעומת זה ששירת בסיירת מטכ"ל, ראש הממשלה הזה שירת בסיירת מטכ"ל וכיוצא בזה. כי הכיצד נשתוק? הכיצד זה נחריש את ליבנו הישראלי כל כך מלהתערב בדברים לא לנו? כי בישראל הכל שלנו, הכל שלנו. אבל זהו התפקיד שלנו כמרצים, מסביר מקס ובר. עלינו לעשות חיצוי פרופסיונלי, ספליט, כמו שאמר אייכמן, שאמר על עצמו שהוא קנטיאני, וחנה ארנט אפילו הסכימה איתו שהוא קנטיאני, כי גם הוא עשה את הפיצול הגרמני שקנט הציע לנו במסה נאורות מהי, כלומר שביום עלינו לציית לפקודות ולנהלי האוניברסיטה ולדבר עם הסטודנטים רק על תחום מומחיותנו ורק בהקשר של עובדות. אבל בלילה, כשאנחנו כותבים שיחות ליוטיוב או כותבים ספרים, מותר לנו לכתוב עבור הציבור האנונימי, כולל הסטודנטים האנונימיים, את מה שבאמת בליבנו, להעמיד את הדברים לרשות הציבור, אפילו לנסות ולשכנע את הציבור, אבל לא לעשות זאת בחדרי ההרצאות. וכנראה שגם לא באמצעות מערכת הדואר של הקורסים שלנו. טוב, נשמע מוובר שהתשובה לשאלה של יובל אלבשני די פשוטה, הסטודנטית צדקה. לא היינו צריכים להציף את האינבוקס שלה בעוד מייל ועוד מייל ועוד מייל, שבתכלס כל המיילים אומרים שאנחנו תומכים בממשלת השינוי, זאת אומרת, הם מיילים פוליטיים. מה אכפת לסטודנטים ממה שאנחנו בוחרים? מה אכפת לסטודנטים מן האלים והערכים שלנו? למה לכפות עליהם לדעת מי הם האלים שלנו ומה הן הבחירות הערכיות שלנו? למה אנחנו מניחים מראש, ללא ביקורת, שהם כנראה חושבים כמונו? פעם זה היה אולי נכון, אבל לא עוד. ולפי ובר, כנראה שגם פעם זה לא היה נכון לעשות זאת. אבל אם כתבתם באותו יום שני של הפגנה ושביתה, הודעה שמסבירה לסטודנטים מהי הפרדת רשויות, מדוע היא חיוניות לדמוקרטיה, ומה יכולות להיות ההשלכות של הרפורמה של ביבי, ולא כפיתם את דעתכם ואמרתם, ורק במדינה כזאת ראוי לנו לחיות, סבבה, אולי עשיתם מעשה נכון כמרצים. אבל אם גם אמרתם להם, וככה אתם צריכים לחשוב על זה ובואו להפגנה, ולא נתתם להם אפשרות להשמיע ביקורת, או להביא מרצה עם קול שונה לאזן את מדינה, נו, שוין, לא הייתם עוברים את המבחן של מקס ובר. אז פה לסיום אשאל אתכם, חברותיי וחבריי המרצות והמרצים, למי מאיתנו מותר לכתוב לסטודנט? לנשיאים שלנו מותר? לרקטורים ולדיקנים? לראשי המחלקות? למי מותר? באילו דיסציפלינות מותר? איך מותר? האם מותר להעביר להם דרך שירות הדואר הפנימי הכופה עליהם לפתוח הודעות? חוות דעת של מומחים במשפטים ומדע המדינה, גם שהם בכלל לומדים תורת השוונצים? והאם עלינו להסתפק בהודעה שאם הם מעוניינים לדעת מה אנחנו חושבים,
אז שילחצו על קישור, זאת הדרך? ככה להפיץ את המידע ללומדה שהכנתי על הדמוקרטיה והרפורמה? הקישור למטה. שלא יהיה ספק, אני ממתנגדי הרפורמה. תסתכלו בדברים שאמרתי בחודש האחרון, תבינו. אבל האם זה אומר שמותר לי להציף את תיבת הדואר של הסטודנטים שלי בדעות שלי, בערכים שלי, בעדפות שלי? כנראה שלא. הדעות, הערכים והעדפות שלי נמצאות בגלוי. ירצו יוכלו לראות, לא ירצו, לא אכפה עליהם. תסיקו אתם את המסקנות שלכם. אבל אני יודע, אנחנו ישראלים, אין לנו את זה. כלומר, את היכולת הגרמנית הזאת, הנאצית הזאת, להתאפק, להיות חמורי סבר ולצנזר את אשר על ליבנו. סורי, אנחנו לא מקצוענים, אנחנו חובבנים רציניים, כמו שהגדיר זאת פעם פרופסור בועז שמיר. ולכן ביום שני שוב נציף את תיבת הדואר של הסטודנטים בדעות הפוליטיות שלנו. וזה לא מביך, זה פשוט ישראלי מאוד. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור עד יאיר.